כמומחה לרפואת נשים, אני שומע לא מעט חששות מנשים עם שחלה פוליציסטית על כך שלא יוכלו להוליד ילדים. אני דוקטור איתן אביטס, רופא מומחה לרפואת נשים, ואני כאן להגיד לך שזה בכלל לא נכון, ולהציג בפנייך מידע חשוב שיחסוך ממך לחצים מיותרים. דבר ראשון, את לא חולה. תסמונת השחלה הפוליציסטית היא הפרעה הורמונלית נפוצה בקרב נשים. להרבה נשים יש שחלה פוליציסטית בדרגה כזו או אחרת. התסמונת נוצרת בעקבות חוסר איזון הורמונלי, שמונע מהזקיקים האחראים לביוץ ולאיזון לקבל את רמת ההורמונים הנדרשת לתפקוד תקין. התסמינים כוללים ביוץ ומחזור בלתי סדיר. לחלק מהאנשים המחזור מופיע פעמים בודדות בשנה, ולחלקן גם זה לא. מכאן נובע הקושי בכניסה להיריון. תסמינים נוספים הם משקל עודף, עלייה ברמת ההורמונים הזכריים, הופעה של אקנה וסיור יתר. האבחון נעשה על ידי בדיקת אולטרסאונד של השחלות. ניתן להבחין גם בעזרת בדיקת רמות הורמונים בדם או בדיקה לאבחון סכרת. אז איך אנחנו יכולים לטפל בזה? ישנן כמה דרכים. ראשית, תזונה. ירידה במשקל יכולה לשפר משמעותית את התפקוד ההורמונלי. דרך נוספת תהיה להסדיר את המחזור החודשי, ופה יש לך כמה אופציות. האופציה הראשונה היא לקחת גלולות. מעבר לזה שהגלולות יגרמו לדימום ויסתי סדיר, הן יכולות לעזור במקרים של אקנה וסיור יתר. וכמובן, את מוגנת מהיריון. אופציה נוספת היא כדורי פרוגסטרון, אבל חשוב להגיד שהם לא עוזרים לאקנה ולסיור יתר. ניתן לטפל במצב גם בעזרת התקן הורמונלי. ההתקן מהווה אמצעי מניעה, אבל תדעי שהוא לא יכול לעזור בטיפול בתופעת האקנה וסיור היתר. אם את סובלת מאקנה, כדאי לשקול לשלב טיפול נוסף אצל רופא העור. בלי קשר כמובן, כל אישה עם שחלה פוליציסטית צריכה להיות במעקב רפואי סדיר אצל רופא נשים ורופא המשפחה. בנוגע לחשש שהעליתי קודם, כל עוד לך ולבן זוג אין גורמים מסכנים אחרים, אין לך כל סיבה לדאוג. השחלות הפוליציסטיות הן ממש לא מה שימנע ממך להיכנס להיריון. זהו להיום, מקווה שעזרתי.